תודה שבחרתם לעוף על החיים עם יואב מאור, אלי אור זכאים ושלום לך רותם כהן. שלום, שלום, שלום. איפה אתה יודע שהם בחרו? כאילו, הם לא בחרו, אולי זה כפו עליהם הם במשרד וכפו עליהם את האירוע. אם אחרי 43 פרקים הם איתנו, כנראה הם בחרו. כן, הם יודעים גם מה הם בוחרים. הם יודעים מה הם בוחרים, הם בוחרים לעצור את כל מה שהם עושים ולקבל זבנג של התפתחות אישית, של העצמה ושל השראה ושל סיפורים ושל כל מה שעושה את החיים שלנו טובים יותר, והיום אתה תהיה זה שייתן להם את הערך שאנחנו כל כך אוהבים להביא לאנשים. אהבתי. זה כיף גדול. אהבתי את כל הפתיחה הזאת. אז קודם כל... כיף לי גם להיות כאן איתכם, אתם מקסימים ו... כן, אנחנו... צריך להגיד להם גם שכל מה שאוף דה רקורד תמיד הכי מעניין. וואה. תמיד. תמיד. לכן, כל שאלה שנשאלתי כאן, רגע, תגיד, הוא שאל אותי, איזה איבנט הכי גדול עשית? הנה, הוא שורף אותנו על ההתחלה. אמרתי לו, שמה, הדליקו את המצלמה, נדבר, אנחנו סתם פספסים פה רגעים שאולי יובילו ל... אנחנו אוהבים את הגישה, חשוב להגיד שהרבה פעמים שמתארחים אצלנו אנשים, הם אומרים לנו על מה כן לדבר, על מה לא לדבר, ומהרגע הראשון, רותם אמר, דברו הכל חופשי. חד משמעית. רותם כהן, בלי פילטרים, אז... בתור לא, התחלה. קצת, שים לי פה של הארנבת. של... שים לי פה אוזניים. רותם כהן, בלי פילטרים כוכבית, רק פילטר של ארנבת. בדיוק, זה. יש את זה שהופך אותך לבחורה, ויש כל כך הרבה עכשיו שטויות כאלה, כל יום יוצא איזה משהו חדש. קודם כל צריך להגיד לך הרספקט, יצא היום שיר חדש. נכון, וואו. נכון. איזה נכון, כיף, איזה כיף. כיף גדול, שיר עם דואט עם אריק סיני. זהו, אני מת על האיש הזה, איש קסום, אתם, לא יודע אם אתם מכירים אותו אישית, הוא קצת מכיר בגלל הקשר משפחתי מוזיקלי. זהו, אז דואט מרגש, אתם תשמעו אותו אחר כך. שמעתי אותו קודם. שמעת אותו קודם. איזה כיף, כל פעם ליצור, לנסות, להתחיל. זה מדהים, זה מסע מדהים, לדעתי אנחנו כולנו במסעות... תמידיים בחיים שלנו, יש כאלה שמבינים שזה מסע, יש כאלה שלא מבינים שזה מסע. מי שמבין מוקדם יותר מה טוב, כך הוא גם יכול לשים טייטלים לפרקים בספר. בספר. לגמרי. כן, מרגש. תגיד, אפשר, אתה יודע, איך אנחנו הרי מכנים אותו בשיחות פנימיות? איך כינינו אותו? הוא לא יודע, זה לא נעים. אותי? אני חושב שהוא שמע את זה. בדוק שהוא שמע את זה. אנחנו כשחשבנו איך להציג את הפרק, איך לקרוא לפרק, איך חשבנו, תספר לו אתה. אני, טוב, אז קודם כל, הוא בטוח מכיר את זה. בדוק. מכנים אותו ברחוב ככה. אז יצא לך בטח להיפגש עם הכינוי, מלומה ישראלי. יצא לך אי פעם להיפגש... יצא לי... אי פעם, פה ושם. יצא לי חוליו, יצא לי מלומה, יצא לי אנריקה. אני לא מכיר חוליו. אנריקה! חוליו אגלסיאס, טוב. חוליו אגלסיאס, אוקיי, חשבתי חוליו, מבחינתי זה אתר של טיסות. כי אתה חושב רק עסקי. כן, שיווק, תשחרר את ה... אתם מכיר את זה שעושים לך בראש ככה? יפה מאוד, כן, כזה אורן זריף כאלה. בדיוק. הלכת על ה... אוקיי. אורן זריף, אוקיי. אז חוליו אגלסיאס הישראלי, אנריקה אגלסיאס הישראלי, מלומה הישראלי, איך לא כינו אותך, איך לא קראו לך? זה לא באיזשהו מקום עולה לראש? לא, לא עולה לראש ולא... לא. שובו לנו בפרק הבא... זה, לא, זה כאילו, אני לא, אני, יש לי איזה חוק כזה עם עצמי שאני לא מתמסר, לא למחמאות ולא להתרגשויות שאני קונה קפה למטה והקפה שמגיע ברעידה, לא לוקח את זה ללב ולא לוקח ללב את, כן. הקפה מגיע ברעידה? זה מה שקרה עכשיו למטה? קרה עכשיו. בוא תספר, בוא תכניס אותנו לסיטואציה. זבוב על הקיר, מה אנחנו רואים? זה כאילו לא מוצאת את ההזמנה וכזה. זה, אני פשוט, אתה יודע, כזה הכל טוב. מסתכל על זה בצ'יל. אבל הצד השני של זה, זה אם אני חלילה אתקל בטוקבק, לכלוך, זה לא מגניב, גם את זה אני לא לוקח ללב. לא לוקח את זה ללב ולא את זה ללב. כן, אבל זה משהו שזה נבנה. זה לא... נכון. אתה לא מדי וואן נהיה... נכון. רותם כהן החסין לטוב, לרע, כאילו... לא, א', אני לא חסין, לא לזה ולא לזה. אני לא חסין לכלום. אבל אני כן, בגלל שזה נבנה בצורה מאוד מאוד איטית, אז אני... זה מאוד מבוקר. אתה כל פעם מתרגל לעוד משהו קצת יותר, לעוד קהל, לאולם יותר גדול, ו... אז כן, אז... כמה זמן אתה עושה כבר את הדבר המדהים הזה, שנקרא רותם כהן? עוד מעט 10 שנים. וואו. אבל לפני כן כתבתי שירים לכל האומנים הכי גדולים בארץ, ועשיתי שירי שנה, והשירים הכי מחופשים בגוגל, ואנשים עשו מופעים שלמים על השירים האלה, עד שהגיע הרגע שלי. אז...
איפה אבל מגיע הרגע? כי אנשים עכשיו, הקהל שמאזין לנו ושצופה בנו עכשיו ביוטיוב, מחזיק קפה ורועד. זה קהל של הרבה אנשים, בעיקר מחזיקות קפה ורועדות, אבל זה קהל של הרבה אנשים שהם עכשיו חיילים משוחררים, חבר'ה צעירים, שמתחילים לגשש את דרכם בעולם. כן. והם רוצים, הם מסתכלים והם רוצים להיות, אני לא אגיד רק בתחום המוזיקה, אבל הם רוצים להיות הרותם כהן של משהו, הם רוצים להיות אנשים שכולם מכירים אותם, שכולם מזהים אותם, שעושים דברים גדולים בעולם. בוא תספר מה היית צריך לעשות, וגם מה המחירים שהיית צריך לשלם, שאנשים אחרים אולי לא היו מוכנים לשלם אותם, כדי להגיע להיות רותם כהן. קודם כל, הייתי מציע להם לא לרצות להיות כלום חוץ מעצמם. זה דבר ראשון. לא לרצות, זה הרבה אתה נתקל. אני לפני שהפכתי לזמר מוכר, הייתי מלהק באח הגדול, אז נתקלתי בהמון אנשים ש... תקשיב, אני אהיה אלירז הבא, אני זאתי הבא, אל תהיה הבא, זה אוטומטית לא מעניין, כי זה כבר היה. מטורף. זה... מפיל לי עכשיו חתיכת הסימון, בטח כמה באים לשם ואומרים, אני... ברור, מה זאת אומרת? אתה יודע, אייל גולן, כתבתי לו למעלה מלא יודע, 15 שירים, זה... הסיבה שהוא לקח את השיר הראשון, זה הוא אמר לי, אתה לא היחידי, אבל אני מניח שלא היחידי, אבל מהבולטים שלא כתבו לאייל גולן, כתבו לרותם. כתבתי את השיר לי, אבל הבאתי לו. אז זה יצא, זה תמיד, אתם מבינים, גם אליי, כששולחים שירים, אז ישר, איך שיש את המילה, איך שיש קסטנייטה בזה של פלמנקו, ישר, זה לרותם כהן, זה לא, איך שיש משהו עם פרחים, זה פרחוני, זה רותם. זה לא, אני כבר לא רוצה פרחוני. אני כבר במקום אחר מהפרחוני, אני רוצה להתפתח, פרופו התפתחות, אז אני כל הזמן רוצה להגיע לנקסט לבל של עצמי, כל הזמן אני רוצה לגדול. אני משתמם כשאני, אני יכול לעשות את השיר הזה שעשיתי עוד 5 שירים כאלה, אבל זה לא מעניין אותי. מעניין אותי עוד. עוד. עוד בעצם, מחדש. מה בעצם תגיד להם? כל הזמן לחפש איפה להתפתח, איפה לשדרג את עצמה, כן, איפה... כן, כן. לצערי יש זמרים חדשים ש... שאתה שומע, איך שאתה שומע את המשפט הראשון, אתה אומר, ברור לי שפוסטרים של הזמר הזה יש להם על הראש. ברור לי. היי. וזה מעציב אותי מאוד, זה מעציב כי זה לא מה שמעציב אותי, מה שמעציב אותי זה שאתה תגיד לו, אתה שר, וואי, זה קטע, חשבתי אתה משה פרץ. כן, אומרים לי. מה אתה אומרים לי? תתבייש לך, יש לך משה פרץ, תתבייש לך. אז לא, לא להיות אף אחד. אם מישהו אומר לך שאתה נראה או נשמע כמו מישהו, כנס לאולפן ותעבוד. שמע, זה חתיכת מפיל הסימון, הרבה פעמים, אתה יודע, על כל התכנים שלי של... זה שאתה באסימונים זה מדאיג אותי, אתה חייב לי להיות... אנחנו לא רחוקים בגיל, אני חזק באסימון ובטלקארט. לא, אתה לא היית באסימונים. בפוגים. ממש ככה, אבל... אני שומע מה שאתה אומר על לא לרצות להיות מישהו אחר, תרצו להיות מישהו, ואתה יודע, זה ממש נכון, כי אתה יודע, אנשים נגיד, על תכנים שלי, הרבה פעמים אנשים מגיבים לי, בוא נה, איזה תכנים, אתה אלכס דניאל הבא. אני אומר להם, חבר'ה, אני מאוד אוהב את אלכס דניאל, אבל אני לא רוצה להיות אלכס דניאל הבא. כן, כל אחד צריך להביא את ההוא. כן, את ההוא. רוצה להיות יואב, מאור. אבל יש לי איזשהו משהו רגע שהוא לא פתור. אתה בעצם אומר היום, אני כל הזמן אחפש להתפתח, אני כל הזמן אחפש להביא את עצמי. איך אתה עושה את השיפט הזה? כי יש המון אנשים היום שלצורך העניין מפחדים מחשיפה. מפחדים ממה יגידו עליהם, מפחדים ממצלמה, בעלי עסקים, אנשים רנדומליים ש... לא הכי מוכנים לביקורת, או לא הכי הם רוצים, ודי בורחים מזה. איך הגעת למצב שבו אתה כותב כל כך הרבה שירים, לזמרים הכי גדולים במדינת ישראל, פוצח על כל כך הרבה מנגינות, ועוזר לכל כך הרבה אנשים, ושם את עצמך בפרונט, ואומר, זהו, כאילו, מה הטריגר שם? איפה השיפט? אני כל הזמן פחדתי, אני ההופעה הראשונה שעשיתי, רטטתי, אוקיי, ברמות כאילו קיצוניות, כאילו אמרתי, אני אבטל את ההופעה הזאת, אם אני יכול, אני אבטל, אבל פתחתי את המופע, והוא היה סולד אאוט תוך 24 שעות. שעוד לא היה, כשלא היה, לא היה אל העולם שלך בחוץ אפילו. כשלא היה רותם כהן, לא היה. עשית סולד אאוט. אתה ליווית אותי במהלך הפרידות הכי גדולות שלי. אתה מבין? אני לא יודע את זה. וואי, וואי, וואי. אז כאילו, לפני שהיה את הדבר הזה, אני דאגתי, כאילו, אולי משהו בתת מודע שלי, כשעשיתי שירים לאייל, ולשרית, ולישי לוי, ולשלומי שבת, ולא משנה, אז תמיד דאגתי לשתף את השירים האלה, עוד שפייסבוק, של צוקרברג ישב, אמר, זה פייסבוק, אנחנו סגורים על השם, זה, מאז כבר ידעתי לשתף ולעשות, אבל מה גורם לך להגיד, זהו, אני פותח מופע.
ברגע... 100 אנשים, 200 אנשים, איך זה קורה? כאילו, אתה אומר, זהו, אני יותר לא כותב. אתה יכול מה זה להתבזות, אתה יכול מה זה פתאום נכון. להגיע למצב שאנחנו עכשיו הולכים לעשות אירוע, אירוע 150 איש, ומפחיד, מפחיד, פוחדים שלא יבואו. תשמע, א', זה מפחיד, זה מפחיד וזה... אני למדתי משחק, אוקיי? והמורה למשחק, זכרונו לברכה, בוריס אמר, בוריס זה היה מהסרט הישראלי, לא מדברת פה שוק שחור, נכון? אתם זוכרים? אה, ברור, ברור. לא מדברת פה שוק... כן, אז הוא היה בוריס, הוא היה, הוא עם הביצים והשוק שחור, כן, לא כן. משנה. אז הוא היה המורה שלי למשחק, והוא אמר, אם אין לכם מה לתת, אם אתה רוצה לעמוד על הבמה, צריך שיהיה לכם משהו שאין למי שיושב להסתכל עליכם. אתה חייב שיהיה לך משהו שאין לי, אם אתה עומד על הבמה. וזה ברור, וזה חד וחלק, ואני לקחתי את הדבר הזה, ואני באמת מאמין, מאמין. גם הוא אמר לנו עוד הרבה דברים קשים, כמו 99% מכם ימלצרו. אתה יודע, אתה בכיתה, בתיאטרון, בניסן נתיב, מאוד נחשב, עברת סינון מ-600 איש ל-15, והוא אמר כזה דבר, ואני יצאתי החוצה בהפסקה של האישון, לא ישנתי, אבל יצאתי כזה, חשבתי, הסתכלתי על השמיים, אמרתי, אני לא יכול לתת לשום תסריטאי לחכות שהוא יכתוב, יהיה לו איזה מוזיק כזה, והוא כתב, ואז אני אחכה, ואז אני אעשה אודישן, ואולי אני אתאים, ואולי לא, ועוד אודישן, וחזרה, אני לא עושה את זה, אני רוצה לעשות לעצמי את החיים. את כמה שאני יכול. והבנתי גם שאני בורח משיעורי משחק למוזיקה, הרגשתי שזה יותר חזק. ולא האמינו שאני עוזב בית ספר למשחק בניסן נתיב, בשביל לעשות מוזיקה. אבל זה מה שעשיתי, הרגשתי שזה בוער, והלכתי. אז אתה בעצם פותח את המופע הראשון, סולד אאוט 24 שעות. זהו, היה סולד אאוט, ואנשים כתבו לי בפייסבוק, מה זה אין כרטיסים, אין כרטיסים. מה זה אין כרטיסים? צלצלתי לתמונה, אמרתי לה, תגידי, מה זה אין כרטיסים, כאילו, מה זאת אומרת? היא אומרת לי... עובד הקונספט. היא אומרת לי, רגע, שנייה, אתה הודעת שיש עוד מופע? היא אומרת לי, אז אמרתי לה, איזה עוד מופע? אני מתכנן, אני מצלצל להגיד לך שאני רוצה לבטל. את אומרת לי, והיא בעצם זאת שמספרת לך. אז היא אומרת לי, אז המופע סולד אאוט, וכמות האנשים שצלצלו לבקש לקנות כרטיס, הייתה אותה כמות שקנו את הראשונה. אז אמרתי, רגע, מישהו עובד עליי? מישהו קנה אולי את הכרטיס? מה קרה פה? מישהו קנה את כל האולם. אמא שלו רוצה לפרגן, קונה את כל האולם. לא, רואים שבכלל זה סיפור, לא רציתי להזמין אותם, פחדתי, אפרופו פחד. יואו, תכף אנחנו נדבר על הכל, רגע, רגע. ננעץ את הנושא של ההורים. יש פה המון אנשים שעם המון... אנשים כבר הזמינו עוד קפה, תאמין לי. זה, כן, זה מלחיץ. ואז היה סולד אאוט והגעתי למופע, והוא עבר, ברוך השם, בשלום, והיה היסטרי, היסטרי, לא הבנתי, אני הרגש שאני הולך על ענן, כאילו, אז... שנייה אחרי שנגמר המופע, סליחה שאני קוטע אותך, אתה מבין שזה מה שאתה רוצה לעשות כל החיים? אני מבין 10 שנים קודם לכן, שזה מה שאני רוצה לעשות, כשלקחו אותי מהצבא, לדעתי, לתיאטרון יום א', כאילו, תרבות יום א', וישבתי, הסתכלתי על הבמה, וכל ההופעה, כל ההצגה, זה היה מחכים לגודו, והסתכלתי ואמרתי, אני לא מצליח להתרכז בכלום, אני רק, יש לי קיבוצים בגוף, פיזית, שאני אומר, הבנתי, זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לעמוד שם. זה, הבנתי, והיה לי הרבה זמן, כי זה הצגה ארוכה, 3 שעות הצגה. חגגתי 2 יום ההולדת, תוך כדי הצגה, נו. תורף. לא שמעתי אותך הרבה זמן, ככה לא מדבר הרבה זמן. כי קודם כל, אתה משאיר אותי ספיצ'לס. שזה כיף, ואני בטוח שזה נותן גם למאזינות ומאזינים הרבה דרייב למצוא את הדבר הזה שגורם להם לרעידות בגוף של זה מה שאני רוצה, זה מה שאני רוצה לעשות כל החיים. אבל אנחנו לא פה כדי לדבר רק על ההצלחה, אנחנו פה גם כדי לדבר על הדברים שלא רואים בהצלחה תמיד. כי אנשים עכשיו שומעים אותך ואומרים, וואו, איזה חלום, הבן אדם living the dream, הוא ממלא אולמות בלי להתאמץ בכלל, הפקידה בתיאטרון תמונה צריכה להודיע לו בכלל שהוא עשה sold out, כלומר, הכל נשמע חלק מדי וטוב מדי. וואו, זה לא. אז אני רוצה שה... אתה תתרגל, יואב הוא הדודה הפולניה. אני פרקליט השטן, וחשוב לי להבין, עם כל ההצלחה, ועם כל הסולד אאוטים שאתה עושה, וכל השירים, והשטאפים עם האומנים הכי גדולים, יש לפעמים רגעים שאתה בא ואתה אומר, סליחה על הביטוי, פאק איט, אני רוצה להישאר אנונימי? איך אתה יודע? אני לא חושב שיש אמן שרוצה להיות אנונימי, כי... תראה, זה תהליך, הדבר... אוקיי.
אני, זו שאלה עמוקה, כן? אני זוכר שפעם אחת אמרתי לאח של אמא שלי, שאני, הוא שאל אותי, למה אתה לא עושה את זה כבר לפני הכל? אז אמרתי לו, אני מפחד להיכשל. אז הוא אמר לי, אתה לא מפחד להיכשל, אתה מפחד להצליח. ולא הבנתי מה הוא אמר לי באותו זמן, ולימים כשהתבגרתי תוך כדי, אמרתי, הוא צודק, כי אני יודע שאני אצליח. היה, עכשיו, אני לא אומר את זה. אתה גם יושב כזה באיזשהו יום, וואי, הוא צדק. לא, אני, עכשיו, אני, חשוב לי להגיד לצופים ולכם, זה לא שאני ידעתי שאני אצליח, כי יו, איזה מדהים אני יו, אי אפשר להתעלם. לא, זה לא הסיפור. אני, עזבו, זה עוד ל-14 פודקאסטים, מה שיש לי להגיד עליי. כן, אנחנו פרשחנו פשוט פליליסטיקה. הבנתי ש, וואלה, יש מצב כזה שאני אצליח. כאילו, אני, כי אני עושה הכל כדי להצליח. אני פאקינג חרוץ. גם אני, היום. אני חיה של חריצות. אני לא חשוב מאיזה זמן, אני אשן שעתיים בלילה, יש לי צילומי פרסומת ב-6 בבוקר, אני אחזור ב-1 בלילה, כשאמורים הצילומים מסתיים ב-11, כי אני אומר לבימאי, אני רוצה עוד טייק. אני רוצה, אבל יש לנו את זה. אני רוצה עוד טייק, בוא ננסה שהמצלמה, אני כבר, אני חיה. אני, וואו. אני חיה, אחי. ואני יודע, אני מדי, אחי, ההופעה לפני תמונה שלי, עוד שלא ידעתי בכלל שאני עושה את הדבר הזה, אני עשיתי לעצמי את הפוסטר, כי לא היה לי כסף, אז לקחתי, קניתי פוסטר, לא יודע איך קוראים לה, A1, A3, הגודל הזה, אתם מכירים את הזוהרים שכתוב הופעה של, לא היה לי כסף. כן, עושים את זה להופעות שלי, לידים. כן, לא, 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 דווקא, לא. של פעם, כל ה... לא זוהר יודע, כזה, דוקטור קספר, כן, כאלה. נאונים כאלה. אז רציתי, זה מה שהיה לי בוויז'נים בראש. אני עשיתי עם גואש, אחי, עם סרגל, שמתי סלוטאפ ועשיתי את ההופעה רותם כהן בלילה ה-12 ברמת שרון, מקום של 10 אנשים, כולל המלצרים. היית חייב לשמור את זה, אבל. יש לי את זה בבית. יו, זה גאוני. אני אשלח לכם את זה. חתיכת דבר. גאוני. חתיכת דבר לשמור אותו. כאילו זה מדהים גם, אתה יודע, כולם רואים אותו. בפרון כללי רואים אנשי זוהר, אנשים שבאמת נותנים, מובילי דעת קהל, מובילים תחום מסוים, כובשים כל פינה. חושבים שזה וואו, ככה. גם חושבים שזה ככה, וגם חושבים כאילו שהיום שלך זה יאללה, קוקוסים בתאילנד, אני קם בבוקר, עושה את זה, אני לא, אין באמת את העבודה קשה בבקגראונד. חבר'ה, לפני שהוצאתי את השירים הראשונים, לפני שהתחלתי לעשות את זה, אני זוכר את עצמי הולך ל-NMC ולדרצי, אני יושב מולם כמו איזה ילד שמאוהב באישה היפה בעולם, והוא יודע שהוא רוצה שזה יקרה. אני יושב שם, והוא יושב מולי, זה לא חשוב. ואיזה גיל זה? היה פלוס מינוס? גדול, 24, 5, 6, 7, אני יושב, ואומר לי, שמע, יש בך משהו, אבל כנס, תעבוד עוד 5-6 שנים, זה מה שאני שומע. 5-6 שנים, היום זה נחשב כבר כאילו... עידן. תראה... מה זה עידן? אתה מזדקה על ציוד 5-6 שנים. אני באמת רוצה לשאול על העניין הזה של... אתה באמת עשית את ההצלחה שלך בעבודה מאוד מאוד קשה. כן. ובלכתוב, ובאמת ליצור את האומנות שלך. איך אתה עם זה שהיום בעצם רוב מה שקורה בחוץ זה אומני אינסטנט, אנשים שהלכו לאיזשהו ריאליטי, עברו שם, עברו איזשהו טייפקאסט שחיפשו בריאליטי הזה... ואתה יודע שהיום הכל כל כך, אתה יודע, קל כל כך להתפרסם. היום מספיק שמישהו, יש לו איזה טיק טוק שנהיה ויראלי, וזהו, נהיה כבר חזק, בזמן שאתה כל כך קראת את התחת שלך בשביל זה. ועדיין, קורא את התחת. עדיין. אז תשאלו אותי אם הייתי רוצה את מה שיש לו. היית רוצה את מה שיש לאותו בן אדם שהלך לריאליטי ונהיה סלב? וואו, לא. לא. זה מפחיד אותי. אני מפחד מהצלחות מהירות. אני מפחד מהצלחות כאלה. אני רוצה ככה. רוצה ככה. אני באתי להישאר 50 שנה. לא באתי לשנה. ולא לחמש. מקווה, בעזרת השם. כן, אבל עדיין החוסר סבלנות מדי פעם מתקתק לנו במוח. חוסר סבלנות זה לכולם יש, אבל זה מאוד של הדור הזה. של, היי, רותם, אני כותבת כבר 7 שנים, די, כבר אני מתייאשת, אף אחד לא מוכן לשמוע, בת כמה את? 16. יו. בואי, כאילו. 7 שנים העסק שלי רץ ולא הרוויח בכלל. שתבין. נו מה? מה זאת אומרת? ברור. נכון. אבל אנשים היום, אבל אני אגיד לך משהו. אני, באמת, אני לא אומר את זה, אני כאילו כואב לי כשאני רואה מישהו שהוא מצליח בככה. קם בבוקר והוא, וואו, זה הוא. כי יש לזה מחיר.
כן, ההתרסקות היא חלטי כואבת. כן, כן, אבל זה גם לא יבינו את מה שאתה אומר עכשיו, כן? מי שלא, זה כאילו קלישאתי מדי להגיד את זה, ויש לזה מאחורי מה שאתה אומר, יש באמת, אמת. זה אתה סיימת היום את האח הגדול, אתה מחר כבר לא זוכרים מי היה בגמר הזה. כמה העסקת את כל הארץ 3 חודשים, מחר כבר יש מישהו אחר שיעסיק אותם. זה בית חרושת, זה... בגלל זה, אתה יודע, כששואלים אותי, תגיד, מה אתה אומר ללכת לזה? לא, אחי, אל תעשה את זה. אלא אם כן אתה, יש לך נפש מנרוסטה, אחי. לא נשרט, לא נשאר מבריק. תראה, אתה היום רואה זמרים מאוד גדולים, ש... יורדים אפילו מארץ, פורשים מהדרך. כן. בוא נגיד, מרימים את האמברקס מרוב כוח התהילה. קרה לך פעמים שאמרת, טוב, הגעתי לפה, תודה, שלום, תן לי את הברייק שלי. תראה, אני באמת מנסה להיות כל הזמן עם רגליים על הקרקע, ברמת ה... שוב, זה לא שאני כאילו, הרגליים על הקרקע, לא אני כאילו... ג'סטין ביבר לא יכול, לא קשור, אני רוצה להיות יכול ללכת בעזרת השם עוד מעט עם הילד שלי, לטייל איתו בג'ימבורי, אני רוצה את זה. כן, אני לא רוצה לוותר על זה. אבל הסטטיסטיקה לא לטובתך. למה? כי אנחנו מדינה כל כך קטנה, אתה עושה כל כך הרבה, אתה חרוץ, אתה סופר, סופר סטאר. אוקיי. אתה מבריק ואתה כל הזמן ממשיך, פרסומות, עשייה, אלבומים חדשים. אז אני אגיד לך משהו. הסטטיסטיקה לא לטובתך. אז אני אגיד לך משהו. אם אני אלך עכשיו עם 3 מאבטחים ברחוב, עלול להיווצר מצב, אוקיי, אני אעשה את זה הפוך. יש אנשים שילכו עם 3 מאבטחים, הם לא צריכים, אבל הם ילכו. תיווצר איזושהי, אתה יודע, בהמשך לשיחתנו של ה... של ה... זה ייווצר, אוקיי, הוא צריך מאבטח, אני רוצה ללכת להצטלם עם זה, עם הדבר... יש איזה מצב ש... אתה יוצר סיטואציה שלא בהכרח קיימת במציאות. בוא, אנחנו חיים פה. אתה מבין? אתה חי סיטואציה שאתה לא באמת בסיטואציה הזאת. כן, אפשר ללכת, אין מישהו שלא יכול ללכת ברחוב. בגלל שאנחנו בארץ, אתה לא יכול לא ללכת ברחוב. אני לא חושב שנועה קירל יכולה ללכת ברחוב. אני חושב שנועה מאוד מחוברת, נועה מאוד... אני חושב שגם רותם כהן לא כל כך הלכת ברחוב. לא, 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 רגע, אני אגיד לכם משהו, הקהלים שלנו הם... הקהל שלה הוא מאוד... בוא נגיד שהוא... כן, הוא נעלון. כשהוא חדור, הוא חדור, והם כן, זה הרבה... מה הסיפור? זה ריצות אחריה, כן? כן, אצלי, אתה יודע, הקהל שלי אפילו לא יעשה לי ככה, אחי, לא, כאילו הם יכולים להסתכל עליי כזה מפה, ואז לגשת, ואפשר תמונה בכזה. אז כאילו זה נורא נעים לי, זה נורא מפרגן לי, זה מאוד... אבל כשזה ילדים צעירים יותר, והקהל שלה הוא צעיר יותר, אז גם הברקסים והפסון זה הרבה יותר... אני מאמין ובטוח שיש לה המון ויתורים. יש לה המון ויתורים, כי היא בעוצמה הזאת באמת לא יכולה, אתה יודע. אתה יודע, גם אפרופו עומר שנסע, שמע, אני לא יכול לשפוט. אני לא יכול לשפוט, כי בני אדם, אני לא יודע אם אתם חווים את זה, אבל בני אדם זה דבר משתלח. אנשים, יש תחושה לפעמים שיש להם תורת באצבעות, כאילו הם כאילו... זרקו את המצח על המקלדת וכתבו... לא, זה לגמרי. היה לי שיחה עם הספר שלי שאומר לי, אה, בסדר, אומר האדם, נו, אז הוא ייסע לדובאי, והוא יעשה שם כסף. הם פספסו רגע את המשוואה שכסף הוא לא בפונקציה. זה לא הכסף. זה השקט. פה, במוח, בנפש. זה באמת משהו שרציתי... עשית להראה להשלים שאלה? לא, אני כולי שלך. נפלא. אז אנחנו נמצאים כרגע בחדר 4 אנשים. אתה, אני, רותם ויוראי, האיש הטכני שפה מאחורי הציוד. ותודה ליוראי כמובן על כל מה שהוא עושה פה, כבר 43 פרקים. שאם עוד לא, חצתם על הפעמון, זה הזמן. נכון, זה חשוב, תכף נאמר את הדבר החשוב הזה. אבל אנחנו נמצאים פה בחדר עם עוד 300,000 איש, שזה העוקבים שלו. ואנחנו מדברים פה על, אתה יודע, 300,000 איש זה מספר שהוא מספר דמיוני. דמיוני לגמרי. כשיש לך 300,000 עוקבים ברשתות החברתיות, סליחה עליי, על השאלה ועל הניסוח, איך זה לא מטמטם את השכל? איך אתה מצליח בכלל? אתה בודק הודעות בכלל? מתי פעם אחרונה נכנסת להודעות הפרטיות שלך? אני נכנס... תראה.
בשנים הראשונות הייתי עושה את זה לבד, וכשזה התפתח והתרחב ומיק, אז הייתי צריך עזרה, כי גם, כאילו גם נפשית הייתי צריך לתת לעצמי יותר מקום ופחות להישאב, כי זה שואב. אתה יודע, בן אדם יכול לכתוב לך הודעה, אני יכול לשתף אותך במשהו, מה התגובה שלכם אוטומטית? וכל אחד מביא את הסיפור חיים שלו. אז כן, ברור שאתה יכול לשתף, ואז היא משתפת. ואז רבתי עם בעלי, אתה לא יכול לא להגיב, מה אתה, זה כאילו מישהו מחאה להכיר, אבל לא אחלה. ממש, אתה מרגיש, אתה מרגיש שאתה אנטיפט ושאתה רוצח המונים, אם מישהו בא לספר לך סיפור אישי ואתה לא רוצה לשמוע. עכשיו תחשוב, גם אם הוא אומר לו, כן, אני יכול לשתף, והוא לא עונה, רותם כהן, לא עונה. אבל זה מגיע לריקווסט, והוא לא ראה שהוא ראה. זה ברור, גם הייתי מקבל פתאום כללות, וכולה הלכתי ללודה להתקלח, הלכתי להתארגן להופעה. למה כללות? כי הוא העיז לעשות משהו של החיים האישיים שלו, ולא לענות לאותו בן אדם. כן, כאילו... אתה לא עונה להודעה, ואז כללות כאילו על זה שאתה לא עונה. וואי, זה מה זה היה מזמן, אבל... עונה, שואלת עונה, שואלת... טוב, אני כבר לא יכול להיות בשיח... אני לא יכול להיות עם כל בן אדם שעה, זה לא הגיוני. אז גם סליחה שלא אמרתי לך שאני הולך להתארגן להופעה, אז לא עניתי, ואז... אתה רואה איזה 50 הודעות באובססיה של הסדרה את בנטפליקס. כאילו, ובאמת, אנשים בישראל בטוחים שזה שאתה סלב, אתה שייך להם. זה שאתה מוכר, שאתה איש ציבור, אתה שייך להם, ואתה צריך לענות להם על כל דבר. או לבוא לכל ה... סליחה, כן, באמת, לא מסלח למה שאני הולך להגיד. אתה לא יכול לבוא לכל אירוע התרמה, ואתה לא יכול לתרום לכל עמותה, ואתה לא יכול להשתתף בהתנדבות בכל קמפיין. אבל זו הציפייה ממך. נכון. ברור. זה לא פשוט, מה זה? אז השאלה, אז לא יודע מי מכם שאל את השאלה הזאת בהתחלה. אנחנו לא שואלים, אנחנו מדברים. כן. לא, השאלה שנזרקה בהתחלה על כאילו מה בעצם, מה הקרבה של כאילו בשביל להיות, אני הרבה פעמים מגיע לרגעים כאלו שאני אומר לעצמי, וואו, עכשיו אני מבין למה לא כל אחד יכול לעשות את זה. זה סיטואציות נפשיות שאתה, אתה יכול לתפוס את הראש, אתה אומר, מי יאמין לי? מי יאמין לי שעכשיו אני שרתי לאישה שהיא לא בחיים 20 דקות כבר? יו! אוקיי, רגע. לא, אני לא אכנס לזה כי זה בעייתי. עבר לי חישמול בגוף. ברוך שהכותרת של הפרק זה שרתי לאישה לא בחיים 20 דקות. לא, אתה, כאילו, אתה יודע, זה באמת רגעים שאתה לא יכול להבין, אבל מצד שני, אתה אומר לעצמך, טוב, הגעתי לעולם הזה כדי לתת את הדבר הזה, כי יש ביכולתי לגרום למשפחה הזאת לשמוח, להתנחם, לא יודע, משהו שאפילו נשגב מבינתי. ויש עוד עשרות אלפים כאלה שמחכים. כן, אבל אתה חייב, אם אתה לא שם סטופ, אתה לא, זה נשאב ברמות שאתה יודע, אחותי... אתה מתחיל להיות מרצה. ברור. ואחותי היא הסוכנת שלי, ויש פעמים שכבר אני יכול לבוא ולהגיד, אני לא יכול לבוא היום לחתונה הזאת. אני לא יכול. אבל שמע, הוא ייפגע, זה מאוד... אני לא יכול, לא יכול. הנפש שלי לא תוכל להכיל את זה. וכל פעם אני אומר את זה, להבדיל... כמה קונפליקטים. המון, ואני לא, אני כל פעם אומר את זה, אני לא רוצה להיות הדי-ג'י הזה שהיה במיליארדי צפיות והתאבד, אני לא מעוניין, לא רוצה, אני לא רוצה, אני רוצה. זה קשוח להגיד לא להצלחה מדי פעם. זה כאילו אתה אומר לא לעסקה, אני אחרי... כן, אבל זה לא, אתה חשוב להבין שאתה לא אומר לא להצלחה, אתה פשוט אומר כן לנשמה שלך, זהו. שיהיה חלק מההצלחה, חלק ענק מההצלחה. זה כאילו, יש משפט שכל הזמן אני אומר, אני, זה כאילו בפרדות, כן? אני לא רוצה לעשות לך רע, אני פשוט רוצה לעשות לי טוב. אני, זה לא טוב, לא נכון לי כבר. מיליוני גברים כרגע רושמים את המשפט ושולחים אותו בוואטסאפ. תראי, רואה את הממה, פרק 43. תעבורת הוואטסאפ קורסת. אני רוצה לעשות לך טוב, לא לי טוב, זה רק לך. לא, אני לא רוצה לעשות לך רע, אני רוצה לעשות לי טוב. כן, לא, אז אני לקחתי את זה לנקסט סטפ. אז בחיים, זה מה שאני לוקח איתי, זה אני לא רוצה לעשות לכם, אני לא... אתה יודע, אנשים נפגעים על כלום. רותם, יש לי סטארט-אפ. כל מי שעכשיו, אי פעם, יגיד לך, למה אתה לא עונה? וזה פשוט לינק למשפט. לא, לינק לפרק. לפרק. יש לו את כל התשובות מסודרות, למה הוא לא עונה. הנה, השגת 300,000 חשיפות. יפה, למה הוא לא עונה? מה קורה? מי זה רותם כהן? למה קשה לו? ולמה הוא מתמודד עם דברים? איך הוא כל היום עובד? ולמה הוא לא חייב לכם כלום? הנה, מדהים, ניסחת לי כרגע את הדסקריפשן של הפרק. תודה רבה. אני רוצה, למה רותם כהן לא חייב לכם? בהצלחה לכם עם הניסוח של הפרק. תקשיבו רגע.
אמרת קודם משפט יפה, אמרת ישראלים אוהבים להשתלח, ואנחנו לאחרונה נחשפנו בכותרות לזוגיות שלך, ובאמת שיהיה בשעה טובה, כולנו פה מפרגנים, ופה זה קהל תומך. כיף גדול. ויצאו הרבה תגובות על זה שהיא צעירה ממך בעיר אלו שנים. כן. וקודם כל אני רוצה להגיד משהו. אני רוצה להגיד משהו שכל האנשים פה מסכימים איתי, כל המאזנות והמאזינים שלנו, שגבר בגיל 42, נכון? הוא בפריים טיים של החיים שלו. הוא בשיא של החיים שלו, מגיע לו להיות עם מישהי שעושה לו טוב, שעושה לו כיף, מגיע לו להתמסד אחרי שהוא חווה, אחרי שהוא הרגיש, אחרי שהוא היה, אחרי שהוא מצא את עצמו, במיוחד במציאות לא מורכבת כמו שהוא מספר פה. אז כל האנשים ששופטים אותך, קודם כל הם לא מבינים אותך, והם לא מבינים בני אדם ואת הנפש האנושית. אבל בכל זאת, איך זה שכל, איך זה לפתוח את האינטרנט ולראות את כל הטוקבקים, אם אתה קורא כאלה בכלל, שופטים את הזוגיות שלך ואת חדר המיטות הכי אינטימי שלך? אני לא קורא. בשום צורה. לא קורה. אני יודע... אתה לא מודע? אני מודע. אני בטוח שכותבים דברים גם לא טובים, אבל... טוב, בשביל זה אנחנו כאן, בוא נקריא לו. לא, זה לא מעניין אותי. עכשיו, זה לא ש... וואו, איזה פילטר קשור עכשיו. לא, לא, זה לא שזה... זה לא מעניין אותי כי אני כל כך רגיש. אני לא, לא... זה מסקרן. זה אומר שאם אתה עכשיו קורא את הטוקבקים, אתה רואה את עצמך נפגע מהם? אני כן, אני בן אדם. איזה מזל אתה רותם? זה תלה. וואו. מה זה אומר? שהוא רגיש. תן לי, אני זורם עם זה. אז אני אגיד לך משהו, אני... תשמע, אני אגיד לך עוד דבר. אמרתי כאילו ש... אתה יודע, זה כאילו טייטל כזה, ישראלים משתלחים. זה לא העניין הזה. זה... גם אני חוטא בזה, אני מניח. וגם גם ההורים שלי חוטאים בזה. אני יכול לשמוע את אמא שלי פתאום אומרת, יו, ראית ככה? אני מסתכל עליה, אמא. יש לך בן שמישהו אומר עליו, ראית שזה, הוא עשה ככה? נכון. לא לעשות את זה, כאילו, לא, אבל לא אמרתי משהו רע, לא חשוב, אל תגידי. והבת זוג קורה? קורית? היא, וואו, היא, תשמע, היא בוגרת ברמות... היא נכנסה לסיטואציה עוד יותר מורכבת, כי על רותם אומרים, בסופו של דבר, בינינו, כולם רוצים אישה שהיא צעירה, שהיא יפה, שהיא מקסימה, והיא באמת נראית בחורה מקסימה. עליה, בטח אומרים, הלכה איתו בשביל הפרסום, הלכה איתו בשביל הכסף. וואו, היא מפתחת עכשיו מנטליות של צו נינג'ה, מה זה דבר הזה? חבל על הזמן, היא נכנסה לגובה הראיות. אני מעריץ אותה על זה, וזה לא מובן מאלה. אני לא הייתי יכול לצאת עם מישהי שהיא בסטטוס, כאילו, לא הייתי יכול לעשות את זה. זה, אני מוריד בפני את הכובע, אבל היא עושה את זה. זה כיף לשמוע את זה, ככה הוא מדבר. תשמע, אבל זה לא רק האישה שלך צריכה לעבור את הדבר הזה, זה גם המשפחה שלה. זה, אתה יודע, הדברים הכי פשוטים, זה, בהתחלה היא הייתה מתמודדת עם תביא כרטיסים להופעה. עכשיו נפלתי, היו מסנג'רים אותה. לא, אבל לשמחתי, כל כך אינטליגנטית, היא אפילו לא הייתה מערב... תחשוב כמה אנשים מבקשים ממנה סרטון. כמה מבקשים מאחי. יום, היא צריכה להיות הסוכנת שלך. לא, היא לא. היא למדה לעשות את ה... כשאתה... המעגל שלך, הגולדן רינג שלך, חייב להיות ברמת... באמת, אני אומר את זה לא סתם, הם כל כך צריכים להיות ברמה מנטלית גבוהה כדי... לחסוך ממך דברים לא טובים, כדי לחסוך ממך טוקבקים. אתה יודע, הרי, תראה, אני נותן לך סיטואציה, ואתה תגיד לי, יו, לא חשבתי על זה. קרה לי שבא אליי בן אדם ורצה בעצם מה להגיד לי? שהוא מגן עליי. שים לב מה. איזה עצבים היה לי היום, מה קרה? לא יודע, איזה מישהו אמר, איזה רותם כהן כזה מתנשא. סתם דוגמה. מה הוא רצה? הוא לא רוצה להעליב אותי, אבל אני נעלב. למה אתה אומר לי את זה? אתה חבר שלי? תחסוך את זה ממני. זו הגישה שלי. מה שלא יודעים, לא כואב? כן, וזה כאילו, זה הרבה יותר מורכב מזה, אבל צריך, אם אתה לא, אם לא יסננו בשבילך, אתה עלול להשתגע. אתה עלול להשתגע, זה באמת... מטורף, כל אחד בא עם מסננת. אני רוצה להגיד לך משהו, זה לא מקצוע נורמלי. אתה יודע, יש פה איזו אדריכה לדעתי, אוקיי? ואתה רואה, המקצוע שלו הוא רגיל, אף אחד לא... אבל אני במקצוע כזה שאני מחזיק את המיקרופון, ואנשים אחורי הזכוכית הזו עומדים, פעם 1,000 איש, פעם 400 איש, פעם 55,000 איש, פעם 5,000 איש, עומדים ומסתכלים, מה אני אומר, מה אני שר, מה אני עושה. זה לא מקצוע רגיל. אני לא ראיתי שהוא קם מהסרטוט המדהים שהוא עשה שם ומחאו לו כפיים. זה לא מקצוע רגיל.
יש לו את היתרונות, יש לו את היתרונות שלו ויש לו את החסרונות שלו. אז אני מהר מאוד יחסית, נפגעתי, אבל מהר הבנתי שאם אני רוצה לצאת לדייט, אז אני לא אצא בתל אביב לדייט. אני אלך לדייט בחולון. אז הדייט הראשון שלכם היה בחולון? לא, הכרנו בהופעה שלי. והיא לא הגיעה על תקן מעריצה, אני מניח. ממש לא. אני לב, אני לא הייתי מסוגל להסתכל על... הייתה דוקבקיסטית. בחורה שלא, לא הייתי מסתכל... אתה יודע כמה זמן היה עד שהגענו לזוגיות? אני הייתי צריך לבחון כל כך הרבה פרמטרים כדי להבין, לראות שהיא לא מחזיקה את המצלמה, עשתה. אני לא יודע אם אתם מבינים אפילו סריטות של אנשים. כן, אתה מחוספס. לא, לא, אתה יודע, זה לא סריטות, זה כאילו בן אדם שהוא מוכר, יש לו דברים, יש לי עין חמישית. כן, כן. אני יכול לשבת, לעמוד ברמזור, להסתכל בזה, ולקרוא את השפתיים של האנשים שעוברים במחצה. אתה מכיר מה זה עם אנשים רוצות, את הסרט? עם מל גיבסון? גיבסון. שהוא לא. נפל על הראש, קיבל מכה, והוא התחיל לשמוע את הכל, אנשים. מה נשים רוצות. מדיר. אז אני לפעמים, אני הולך, ואני אני רואה. אני שומע. אתה כבר שומע הכל. פרק 43 עם רותם כהן, מה נשים רוצות? אתה כבר מבין, אתה כבר שומע ש... אני כבר רואה את ההליכה, ואני קולט שהיא הבחינה בי, והיא מסתובבת לחברה, ואז תוך 3, 2, 1, החברה מסתכלת. תוך כדי מוציאה את הזה מהתיק. אני כבר רואה את כל הצעדים. זה נפלא. איזה פזם יש לו. זה נפלא. זה נפלא שאתה מעניין. אתה יודע, אבל... זה יכול להביא אותך, אגב, למקומות מאוד חשוכים, למחשבות יתר. אתה לא מפסיק לחשוב. להזכירך, אליאור, הייתי באח הגדול. כן. השבועיים אחרי שהודחתי מהאח הגדול, אני כל כך מזדהה, אני צוחק כי אני מזדהה, אתה רואה פתאום את המבטים, את ההתלחששות, זה הוא, זה לא הוא, לגשת, לא כן, לגשת. כן, וגם מתלחששים וכאילו בלי טקט. אתה שומע את מה שהם מתלחששים, יש כאלה לא, שאלה. לא, יש כאלה שבאים הכי כאילו, ופשוט כזה, אני מצטלמת איתך, מודיעים. היא פשוט מודיעה שהיא מצטלמת איתך, כי אתה רכוש, הציבור. כאילו. אפרופו, כאילו, זה בכלל, כשאתה בא מהאח הגדול, אני יודע כי יש לי חברים שהם כאילו היו בתוכניות, זה, הם גם שמו עליו, לא יודע, 50 שקל בהצבעות שהם רצו להציל אותו. הם קנו אותך ב-SMS'ים. הם קנו אותך. נכון. זה כבר, זה גם, זה באמת... זה כאילו, אל תשכח, מי הביא אותך? זה באמת רכוש שלהם. הם מושקעים. כן. אם הם קנו כרטיס להופעה של רותם, אז אל תשכח מי זה. ברור, מה זאת אומרת? זה הערות קשוחות מאוד. אני רוצה שנייה להיכנס עוד יותר לעומק של הדבר הזה, וראיתי שכתוב לך על הצוואר, יש לך קעקוע לא ילתי. כן. איך אתה קולט את הדברים האלה? מה זה? זה מאוד בולט. הוא איש עמוק. זה מאוד בולט. כתוב לך נאמנות על הצוואר, וזה מאוד מעניין אותי, בתור בן אדם שהתחיל את ההתפוצצות שלו ברשת, וככה גדל באיזה 1,000 עוקבים בשבוע, לא, יש לי עוד זמן עד להיות רותם כהן, כן? אבל איך כשאתה מוכר, כשיש לך עוקבים, כשיש לך מעריצות, איך אתה יכול להישאר נאמן לזוגיות, כשכל בחורה בישראל שולחת לך או שלחה לך באיזושהי צורה הודעה? כלומר, איך זה לא מטמטם את המוח? איך אתה יכול לבחור להגיד, זאת האחת שלי ואני מסנן את רעשי הרקע? וכל הפצצות עולם והדוגמניות ששולחות לי עכשיו friend request והודעות, זה לא מעניין אותי, אני לא רואה את זה. כי אני מודה, אני בזוגיות וזה קשה לי. אוקיי, אני אגיד לך משהו. לפני ששי נכנסה לחיי, היה לי את החיים שלפני שי, אוקיי? והבנתי שעבורי, עבור רותם, אוקיי? יש אנשים שטוב להם הלבד, מדי. הבנתי שמיציתי את זה. מיציתי את הלחסונים ומיציתי את ה... רציתי כבר לחבק. רציתי לאהוב, רציתי להמשיך, כאילו רציתי המון דברים, אוקיי? הבנתי שאין לזה סוף. אתה לנצח, תגיד, יו, אבל בטוח שיש, לא, אין. גם מג'יזל, מישהו נמאס לו ממנה בסוף, באיזשהו יום, בוקר אחד הוא קם, די, מציתי, הבנתי את האירוע. מציתי. הנה, משקירה, לפיקה נמאס. נמאס לפיקה. הוא עכשיו רוצה פוך. הוא לא רוצה פיקה, הוא רוצה מה... הוא... אפשר להשיג בייס, סליחה. טעות שלי. רק בייס. לא, אז... לא יקרה שם. מה שאני אומר, זה... פשוט צריך להבין שאני החלטתי שאני רוצה את אשתי, אוקיי?
נכון, אתה יודע, אנחנו צעירים מדי בשביל זה, אנחנו בשנים הראשונות שלנו, אבל צריך א', לעבוד בזה, כן? צריך לעבוד בזה, וצריך להבין שאתה רוצה, אני רוצה שהיא כבר מכירה אותי כל כך, ויודעת אותי כל כך, וכאילו, טוב, נו, אני מרגיש שאני מדבר ואני יודע, אתם מבינים מה אני רוצה להגיד? לא, אבל זה כיף, כי המאזינים, באמת, רותם, אתה חייב להבין משהו אחד. וכן, אני מקבל המון הודעות והצעות ומשפטים כמו סוף הופעה, אני אספר לכם משהו אפרופו הזיות. חבר'ה, שימו אוזניים. כן. שימו אוזניים. סוף הופעה, מגיעים להצטלם איתי עוד משהו כמו שעה, אני נוצר, מצטלם. וואו, כל הופעה? או גם מחורות, כאילו של ועדי עובדים, אחרי זה אני נשאר ומצטלם עם מי שרוצה. ופעם אחת מישהי, בין כל ההמון של המצטלמים, אומרת לי, חכה שבעלי ימות, חכה. יואו. עכשיו בעלה לידה. זוג, אני חולה עליהם, מעריצים שרופים. כל בגד שאני לובש בהופעה אחרי יומיים, הוא שולח לי לינק, קניתי, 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 קניתי. ככה, זה הרמה. הוא כבר, אני, עכשיו, היא אמרה לי, חכה בעלי ימות, חשבתי שאני בהזיה. אז אני עושה, אז אני עושה לה, כאילו, לא ידעתי מה להגיד, כאילו, בעלך מסתכל עליה, כן. אז עושה לי ככה, אני יודע שהיא מטרוף כזאת. אני גם, אני מחכה למות. אני מחכה. אתה יודע, אז כאילו, אתה מקבל את ההערות, אני למדתי להיות מוכנף, אומרים, זה מכניף לי, כן, זה כן, מוכנף. זה מוכנף, זה כאילו, אין לי מושג מה אמרתי במילה הזאת, אבל כן, זה... אחד שמכניפים לו. אתה נהנה מזה, אבל הולך הביתה לשקט שלי. אוקיי, ונראה לי די, וזה באמת נותן להרבה אנשים בטח הרבה מאוד, אתה יודע, הרבה מאוד פרופורציות לדברים. בכלל, אפשר לראות שאתה מביא הרבה... אתה לא נותן לדברים לעלות לך, לא לכאן ולא לכאן, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו עוזרים לאנשים לעוף על החיים, ואנשים צריכים להבין שאם הם יעשו את כל הדברים שאנחנו מדברים פה כבר 43 פרקים, ויקחו את הערך שאנחנו נותנים, הם בסוף יעופו על החיים שלהם, והם צריכים להבין שזה לא אומר עדיין לעוף יותר מדי על עצמם, ועדיין להישאר עם איזושהי צניעות מסוימת, ולהבין שהכל בחיים הוא בר חלוף, והוא קורה בעבודה קשה. נכון. ויש משהו מאוד יפה בערך הזה שאתה מביא. ואפרופו לעוף על החיים, זה, אתם נותנים להם כלים לעוף על החיים, אבל שעופו על החיים של עצמם, שהם לא ירצו להיות אתה ולא אתה ולא אתה ולא אני, שהם ירצו, גם אם זה מדליק אותם הפיננסי ומדליק אותם הפודקאסט, מדליק אותם, תהיו אתם, תביאו את הקיק שלכם, תביאו את הסטייל שלכם, תעשו את העניין שלכם. אתם יורדים לסוף דעתי? כן, אני יכול להגיד לך, אני ממש מרגיש הזדהות עם זה, שאני באתי ממקום שאין בו כסף, וכל הזמן הייתי רואה את הכוכבים של הכיתה. היו גרים בבניינים גבוהים כזה וזה, ואמרתי, אני אהיה אם בסוף. שאתה מתפקח... זה טוב לשאוף, אגב. נכון, אבל אתה מבין שאף פעם אתה לא תהיה אם. כי אם אין, זה לא אם, נקודה. זה לא יכול לקרות, אתה לא יכול להתחלף. אי אפשר לעשות איזשהו טרייד על החיים. זה כמו מיתרי קול. כל בן אדם נולד עם מיתרי קול. אותה מיתרי קול, אותו אוויר, האוויר עובר דרך המיתרים, הם עושים רעידה ויוצא קול. יוצא קול אחר לכולם. כל אחד יש לו את טביעת אצבע שלו. תביא את הסיגנצ'ר שלך לכל דבר. לכל דבר שאתם עושים, תביאו את הסיגנצ'ר שלכם. אני חושב שזה מאוד מעורר השראה מה שאמרת פה. יש לי שאלה לגבי, אתה עומד להיות אבא טרי. אני מקווה שאני אהיה טרי. אתה נראה ונשמע מאוד מאוד טרי. נשמע מאוד מאוד טרי, מהרבה אנשים צעירים ממך. ואנחנו רואים בזמן האחרון שהרבה אנשים ככה מהברנג'ה קוראים לילדים שלהם בשמות מעניינים. עכשיו, איך קוראים לו? אופר שכטר. כן. קרא לילד שלו קאלי. ככה הוא קרא לילד שלו. מה זה אומר? קאלי? קאלי, קף א' למד י'. האם אנחנו יכולים לצפות למשהו מיוחד, או שאתם כבר מתכננים משהו יותר סולידי? משהו סולידי, דוד, אברהם, יצחק. וואו, משהו מהתנך. לא, לא, סתם, אני לא יודע. חורכה. קודם כל, אני לא אמרתי אם זה זכר או נקבה, אני לא... רותם ג'וניור. חורכית. חורכית. לא, לא יודע, אבל כולם אומרים לי שכשאתה תסתכל על היצור הקטן והחמוד והמתוק הזה, אתה תבין מה השם שלו. זה גם בסוף גם ככה, שי תחליט. זה לא... זה גם נכון. לא נתון לשינוי. זה גם נכון. לגמרי.
בוא תספר לנו קצת איך אפשר לשמוע ממך, איפה, איזה הופעות יש בקרוב, איזה דיסקים, דיסקים, איזה מילה של סקנים, איזה אלבומים. אני לא מבין שאמרת את זה. אתה מבין שאני מסגיר, אני מסגיר את הגיל שלי, אני מאוד מנסה שלא. התחלת מהסימונים, דיסקים, בוא נראה לאן תגיע. אני אומר, אני אצא לה, אני המבוגר אחרי, אני המבוגר אחרי בצמד אליאור ויואב. איך אפשר לשמוע אותך, מה אפשר לשמוע ממך בקרוב, ומה אפשר לצפות ממך? קודם כל, יש את הדואט החדש שיצא היום עם מרק סיני. רוצו לשמוע חברים. כי את יכולים גם לא רוץ, כי אפשר פשוט לשבת ולשמוע. אפשר סתם לשבת? אפשר, פשוט. זה קורה? שיר של לשכב על הגב. לשכב על הגב. כוס יין טוב. אני שמעתי אותו עכשיו, ובאמת שיר מאוד קאצ'י. איזה כיף. ויש לי ב-27 למרץ חל התרבות תל אביב, שזה מאוד מרגש, אז אנחנו בחזרות, ואני מופיע כמעט כל יום, ברוך השם, בכל הארץ. אני לא יכול להגיד לכם איפה, מתי, כן, זה פשוט. איפה שנפלת על אותו יום. חשוב גם לזכור שהפודקאסט הזה יישאר באוויר עוד הרבה שנים, אז יש מצב שעכשיו שאנשים שומעים את זה, בכלל עוד שנייה הוא בכלל מדליק מסועה ביום עצמאות או משהו כזה. חתן פרס נובל, אנחנו לא יודעים מה, לאן זה ילך. רותם כהן. מה רותם כהן? היום, בין 42, היה אומר לרותם כהן בגיל 20. בימים אבל, לא הימים, לא הימים הכיפים, הימים של המחשבות, של התאיות, של הדיכונות, של הבאסה. וואו, שמה, אתה זורק אותי לגיל 20, אני בטח... 20, 22, מתי שאתה רוצה. אני בטח עכשיו עם הקיטבק הולך מזדקה על הציוד בבקום, אומר, טוב, סיימתי סוף סוף איזה מסגרת אחת בחיי. יש חלומות בראש אבל. יש חלומות בראש, אני... כן, אני, מה אני אומר לעצמי? רותם, בסוף זה יקרה. בסוף זה יקרה. זה בסוף יקרה, כן. אני באמת, גם אם יש לי הרבה רגעים שחוסר ביטחון, היו ועדיין. וואו. זה... ואני תמיד ידעתי, לצד החוסר ביטחון, ידעתי לרקוד מול הראי בבית. זה כאילו, אתה יודע, אני גם נורא ביישן, אבל אני יכול להופיע מול 50,000 איש בפארק הירקון עם אנריקה. אני מאוד, אני אחשוב 20 פעם לפני שאני אלך ליום הולדת בבית שהזמינו אותי, כי אני נבוך, כי אני שב בבית, אוקיי? כאילו יש לי הרבה... לדעתי לכולם, אבל יש לי הרבה דיסוננסים כאלה, כן. של ביישנות לצד המקצוע שלי, צניעות לצד זה שאני אוהב איכות. כאילו, אני מאוד, כאילו, יש לי מלא כאלה, וזה בסדר, אני בסדר עם זה. מה היית תחילת שאלה? יש לי הפרעת קשב גם. לא, אז מה היית אומר לעצמך? מה היית אומר לעצמך? מה הייתי אומר את מרותם, אתה צודק, גם בכוחה של טיפה, עם ההתמדה, אתה גם יכול לעשות חור בסלע. והיום ש... בחור, בחורה, צעיר, צעירה ששומעים אותך עכשיו. כן. ושומעים אלפי אנשים. כן. ויש להם איזשהו חלום כרגע בראש, משהו שמתנגן להם, והם באמת באמת בתאיות, האם לעשות, לא לעשות. מה רותם כהן היה אומר להם ככה, כטיפ מרותם? קודם כל, אם אתם נהנים ממה שאתם עושים, בטוח שיש עוד 1,000 שיכולים ליהנות מזה. לפחות, כן? זה יכול להיות גם 100,000. זה דבר אחד, אל תיתנו לאף אחד להגדיר אתכם. לא לתגובות, ולא לפידבקים, ולא לאימפופים, ולהרמות גבה, שזה לא יגדיר אתכם. זה בסדר לשמוע, זה בסדר אגב שלא כולם יאהבו אתכם, וואו. אבל שזה לא יגדיר אתכם. יש לנו בני אדם, גם לי, עדיין, כמה שאני אעבוד על זה, וכמה שאני מנסה, יש לנו נטייה כזאת לשמוע משהו ולהגיד, טוב, זה... אוקיי, זה לא, אתה יודע, אני פעם, אני זוכר תחילת הדרך שלי, עוד לפני שהייתי מופיע, הלכתי להופעה של הדורבנים, וראיתי המקום פורק בברבי מזמן, לפני שהם התפרקו. הם היו פעם הדבר הכי חם. הכי חם. והייתי בברבי, היה מפורק, ובן אדם הביא תנור, והם עשו פיצה בהופעה, על הבמה עשו פיצה, הוציאו פיצה, כזה, אמרתי, והקהל היה שאגות. אני אומר לעצמי, יו, רותם, אתה כזה הולך לשעמם אותם, שאתה תעמד על הבמה, כאילו, אתה לא מכין פיצות. אתה לא מכין ריזוטו, אתה לא, אתה רק שר, אתה פשוט שר. זה יעבוד, זה לא יעבוד. זה יעבוד, זה לא, וואי, כאילו, אתה לא עושה דיסקו, איך זה יצליח, כאילו, יש לנו נטייה כזאת, כשאתה ברגע של לא מספיק עם שרירים חזקים, אתה, כל מה שאתה רואה, אתה אומר לעצמך עליך. הכל אתה משליך עליך. וואי, נכון. זה, וואי, הם נהנו, וואי, לי אין דיסקו, זה טוב, הם לא ירקדו את זה, זה טוב שהם לא ירקדו את זה. נשמה, הכל בסדר. מה שאתם עושים, זה מה שצריך להיות. וואו. כל עוד תהיו אתם, אתם תמציאו קהל חדש. איזה כיף.
איזה מטורף. מטורף לגמרי. כיף לשמוע מאדם שעבר ועובר דרך כל כך מדהימה. ואם אני לוקח אותך 10 שנים קדימה, איפה רותם כהן נמצא? הוא רק מטיס אותי בלוח זמנים. אני, יש לי שאלה. כי זה נכון, כי אתה אמרת שאתה תגיד לרותם כהן הצעיר, יום אחד זה יקרה. כן. אבל היקרה הזה, הוא בסוף, הוא לא נקודה, הוא תהליך. והתהליך הזה הוא מתמשך כל עוד אתה ממשיך לעשות את מה שאתה עושה. אז כל עוד התהליך שנקרא רותם כהן נמשך, לאן הוא עוד יכול להגיע ולאן אתה רוצה שהוא יגיע? אני עוד 10 שנים, אני יכול להגיד איפה הייתי רוצה. רוצה, ברור, אנחנו אף פעם לא נביאים. הכל רק רצון, גם אנחנו רוצים שיקשיבו לפרק הזה. כן, נכון. פרק ה-50 אולי שקירה, אנחנו רוצים. אני רוצה להמשיך לא לרצות, אני רוצה מצד שני להמשיך להיות קשוב, שזה שוב דיסוננס כזה. חבל מאוד דק. חבל מאוד דק, אבל צריך למצוא את הבאלנס. אני רוצה להמשיך לנסות, אני יום אחד יכול לעשות שיר עם קווין רובין, כוכב על חלל של ילדים, ולעשות יום אחד שיר עם אריק סיני, אני רוצה להמשיך לעשות מה שאני רוצה. אני רוצה להמשיך ללכת ברחוב עם הילד, עם הילדים שלי בעזרת השם, ועם אשתי. מצד שני, אני רוצה שלא יהיה אף פעם כרטיס פנוי בהופעות שלי. אני רוצה כל הזמן שיהיה את הכל, אני רוצה להמשיך להיות בן אדם טוב. אני לא רוצה ששום דבר יקלקל לי את הרצון הזה לעשות טוב לאחרים. לפעמים יש איזה רגע כזה שאתה אומר לעצמך, יואו, איזה, אין לי כוח לכפיות טובה, אין לי, אתה עושה, אתה רוצים, כאילו, אתה נותן, אבל כאילו, אבל הבטחת שגם תבוא לילדה ותהיה איתה, תוציא אותה מהגן. בואו נגזים עוד קצת. כאילו, זה גם חבל מאוד דק. כן, אז בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את האיזון הזה כל הזמן, להיות קשוב, להיות אדם טוב, להיות מכבד, ולתת כמה שאני יכול. בסוף אני תמיד רוצה שיהיה לי כדי שיהיה לי לתת. אמן. אתה יודע מה אני לוקח מהפרק הזה? מה, יואב? ולסכם ככה למאזינות, למאזינים, שבמקרה והם לא כתבו את הדברים, אז קודם כל, לשמור תמיד על רגליים על הקרקע, ובאמת להיות ככה מחוברים למה שקורה, ולא לתת לכל מיני פנטזיות, וכל מיני, אתה יודע, דברים שקורים מבחוץ, ועוקבים ותהילה להשתלט על מי שאנחנו. תמיד לעבוד מאוד קשה, ולהבין שכל ההצלחות אינסטנט, זה לא יותר משקר ומשהו רגעי, שרק שכמו שעולים גבוה אפשר ליפול. ותמיד לשאוף למשהו שהוא עמוק יותר, גם הזוגיות וגם באמת הרצון באמת לתת לאנשים ולהיות בן אדם טוב, שהוא יכול עכשיו, אתה יודע, לבוא ולהיות עכשיו איזה סלב מניאק כזה, אבל תמיד לרצות להיות בן אדם טוב, לזכור שהצלחה מתחילה בלעבוד קשה, והצלחה זה משהו שצריך להרוויח אותו, ואני באמת חושב שזה נותן משהו ענק לעוקבות ולעוקבים פה. ולכל הדור החדש הזה שהגלגלים שלו זה הלייקים, גלגל אחד הוא לייק, גלגל אחד... זה דור שחי ב-for you. כן, זה דור ה-for you, אוקיי? אז אל תאמינו. אל תאמינו לדבר הזה. אל תאמינו כי... פשוט אל תאמינו, כי זה... החיים באמת הם כמו טיק טוק, סרטון שאתה מאוד מאוד משקיע בו יכול להיות עם 1,324 צפיות, וסרטון שלא התכוונת עליו יכול להגיע לחצי מיליון. אז אתם לא רוצים שהעתיד שלכם יהיה מושתת על זה שאתם לא יודעים מה קורה עם ה... פשוט. אני כל הזמן נלחמתי, אני והמנהלת שלי, שהיא אחותי שוב, שאני אוהב אותה כפר עליה, אנחנו תמיד חשוב לנו לדעת מי באמת הקהל שלנו. כאילו אנחנו תמיד... אנחנו תמיד רוצים לדעת את האמת של הדבר. כאילו, אנחנו לא נקנה צפיות, אנחנו לא נעשה, כי אנחנו, ברגע שאתה זה, אתה מתחיל להתברדק ולהתבלבל, וכשאתה פותח הופעה, אז אתה לא יודע באמת כמה יבואו. מי שדמיינתי שיבוא, מי שכתוב פה שיבוא, או שמי ששמע יבוא. אתם מבינים מה אני אומר? כן. אני רוצה ש... לא לחיות בשקר. כן, אני רוצה את האמת. אני לא רוצה לגדול, אני לא רוצה לרוץ לפני הקיר קרה. טורף.
ואפשר להגיד שגם שאתה לא קונה צפיות ולא קונה עוקבים, אפשר להגיד שאתה עושה עבודה מאוד מאוד יפה, וכנראה אתה עושה תודה. משהו או כמה דברים נכון. יש, כי... לי, יש, יש סביבי הרבה אנשים שעובדים בדבר הזה, אז זה, זה לא רק אני. אז אני זמר, אני יוצר, אני עומד על הבמה, אבל יש הרבה אנשים שדואגים לדבר, להמון דברים לקרות. למשל, זה שמקילים עליי ועונים תודה, לדיירקט. רגע, זה... עונים לדיירקט וכותבים... נועה מטעם רותם כהן, או שלום, פשוט עונים? זה הצוות של רותם, אנחנו נעביר... זה הצוות, את... הם לא חושבים שרותם מדבר איתם. לא, ואם זה אני, וזה קורה שזה אני, mm-hmm. אז אני... זה, לא, זה לא רותם, זה כן, שלח תמונה. טוב, נשמה, השיחה, השיחה תיעצר. כן, אז לא, זה אני, אין לך ברירה אלא להאמין, את לא מאמינה, אז הכל בסדר, גם ככה אני עוד 10 דקות אלך, והצוות שלי באמת יהיה פה, אבל שתדעי שקראתי, וממש התרגשתי ממה שכתב. אני, זה פשוט ככה. שלח הערה קולית, אופציה. היום זה תוך שנייה בצילום מסך. זה לא רותם, שלחו תמונה, אני לא מאמינה שזה רותם. אתה יודע, אליאור, מה אני חושב? מה אתה חושב? שיש מצב שעוד איזה כמה שנים, אנחנו יושבים באיזה תוכנית, והמנחה שואל אותנו, איך זה לא עולה לכם לראש? איך אתם כאלה מצליחים, ועדיין נשארים עם רגליים על הקרקע? תשמע, אנחנו עושים הכל נכון. ואז מה טענו? אנחנו מחפשים לתת כמה שיותר איך. אנחנו מחפשים לעזור ולהגדיל את העולם הזה ברמה טובה. לתת את השפע שיש לנו, ולהחכים ולהשאיר את עצמנו בשביל להשאיר אחרים. הוא הכין את התשובה, הוא כבר מכיר את, הוא כבר דמיין את השאלה הזאת. מי אני? כן. אה, כן. לא, זה השאלה שהיא שאלה אותי. אגב, אני מאוד מאמין בלראות דברים. זאת אומרת, אני מאמין ש... אני לפני 10 שנים רציתי רולר בלייד. כל הילדות שלי לא היה לי רולר בלייד. ההורים שלי לא קנו לי. לא קנו לי. וכל הזמן, כבר אני גדול, אני יכול לקנות אותם. ואני הולך לחנות עם רולר בלייד, עולה עליהם, עומד, אני בגובה 17 מטר עם הדבר הזה, פחד אימים, ו-14 מוכרים מחזיקים אותי, ואני ככה, לא הצלחתי. ואז הבנתי, נפל לי הסימון שם, ברגע שאתה לא מדמיין את עצמך עושה משהו, אתה גם לא תצליח לעשות אותו. אני מגיל מאוד צעיר ראיתי את עצמי עומד על הבמה ואיך זה מתחיל. שתי דקות לפני שאני עולה על הבמה, יש אינטרו מוזיקלי, יש אשן ויש תאורה. זה ככה ההופעה שלי נראית. דמיינת את הכל לפרטי פרטים? כן. בחורה שמתחתנת בגיל צעיר, היא ראתה את עצמה עם סמלה. וואו. אני לא ראיתי את עצמי אף פעם חתן. בגלל זה, זה קרה לי גם בגיל כזה. תורף. שבתי הוא לא ראה את עצמו עם סמלה. זה מה שנקרא הקלישה של מחשבה יוצרת מציאות, אז זה האמת של הדבר. אני לא חושב שזה קלישה. לא, אז הנה, אני מסביר לך שלא. אני חושב שמחשבה יוצרת מציאות, פשוט המון אנשים שלא הלך להם, כי הם לא עשו גם פעולות מסיביות על מנת לייצר את המציאות, השליחו את זה שמחשבה יוצרת מציאות לא באמת עובדת. אני חושב שזה בד בבד, זה מחשבה, ביחד עם פעולות פרקטיות. תראה, אתה בן 42, אתה לא נח. אתה לא נח, אתה מופיע כל יום, אתה נותן ערך, אתה משמח. מעל 300, איזה? 300. 300 אלף איש בבוקר. 300 אלף זה רק אלה שלחצו על הכפתור. כן. יש כל כך הרבה שלא לחצו. אתה משמח, אתה נותן ערך, אתה משמח, אתה גורם לאנשים לבכות, אתה מלווה אנשים ברגעים הקשים שלהם, שהם שומעים את השירים שלך. אני יכול להגיד לך, אני בכיתה י"א, באמת חוויתי פרידה, ואתה לא מבין כמה שמעתי אותך. אופניים חשמליים, כל היום שומע אותך. הוא כבר היה שווה להתחיל פודקאסט בשביל הסגירת מעגל הזאת. אתה לא יודע מה עשית לי שם, אני הרגשתי שאני צריך לשתות איתך בירה באותה תקופה. מדהים, מדהים. ובאמת, באמת, זו שליחות מטורפת. אתה משמח אנשים ביום הכי חשוב להם בחיים, ביום שהם הופכים להיות הם ולא הוא ואי. איזה כיף, ברוך השם. ברוך השם. זה לא נורמלי. וזה עוד משהו שה... מאזינות, מאזינים יקבלו, לדמיין, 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 כי מי שלא מדמיין לא יכול להתחיל אפילו לפנטז ולחשוב על מה ש... ברגע שאתה מתחיל לדמיין משהו, אתה פתאום מתחיל לחשוב, רגע, אולי אני אעשה את זה, כי זה הופך להיות מציאותי. אמנם בראש שלך, אבל זה נהיה מציאותי. ואז אתה מתחיל לעשות את הפעולה הקטנה, ואתה רואה שוואלה, יש סיכוי שדבר הזה באמת יכול לקרות. יש הרבה אנשים שאני חושב שהם לא מצליחים, כי הם לא מרשים לעצמם אפילו לדמיין את זה. נכון, הם שמים לעצמם את הגבולות. זה כל כך נכון. אני, אפרופו, דיברתי על פחד במה, אנשי הייטק, אנשי זה שהם צריכים לעמוד. יותר מזה, יש אנשים שלא יכולים לעמוד מול 20 איש. ולדבר. למדת עמידה מול קהל? לא למדתי, למדתי דרך זה שהתייבש לי הפה ורעדתי וזה, ואז הבנתי מה לרותם עושה נכון כדי להפיג את הדבר הזה. אז אני, הפתרון שלי, אולי אני יכול להגיד להם, כן, לצופים שלכם, לי עזר שברגע שעליתי לבמה, אמרתי להם את זה. לא אמרתי להם, שמעו, אני עוד שנייה עושה על עצמי, לא.
אבל אמרתי, אני חייב להגיד לכם שאני... משהו בכם הערב עושה לי להתרגש יותר מדי. אוטומטית, כל מי שמדמיין את עצמו עומד במקומי, אומר לעצמו, יו, איזה מלך, גם אני מפחד. גם אני מפחד שאני עומד. אני חייב להגיד לכם, כאילו, שקלתי לו, ההופעות הראשונות שלי זה היה ככה, אני חייב להגיד לכם, לפני שעליתי, שקלתי לברוח, כאילו, ולא להגיע למופע. ככה אמרת להם במופע. אמרתי. ורק על האותנטיות הוא קיבל יותר נקודות זכות. והם צחקו, ואמרתי, אני לא צוחק. קיימתי את זה ואמרתי זאת, תקשיבו, אני תכננתי לברוח כי אני, כאילו, מדבר איתכם עכשיו, אני מיובש. והבנתי, כל אחד בקהל שלנו, יש בו פחד. כולנו פחדנים. גם הכי אמיצים שלכם. גם הכוכב הכי... הוא פחדן. הוא מפחד שלא יצא לו הכל, שהוא לא יחזיק הופעה שעה וחצי. שהקהל לא יבוא, שהקהל כן יבוא. שהקהל יקנה שגבוה לא מדי, שנמוך לא מדי. כולנו פחדנים. תגיד שאתה פחדן, קנית אותי. יש סיפור מדהים שאני מאוד מאוד אוהב. בן אדם מגיע לפגישה חשובה, ככה עם אנשי עסקים חשובים, ומשפריץ עליו פתאום על החולצה היפה, על החליפה הלבנה, משפריץ עליו כתם של, של בולונז במסעדה שהם יושבים. בחל מאותו רגע, מה עדיף לו לעשות? לטשטש את זה כל הזמן ולנסות להסתיר את זה? או פשוט להגיד לאנשי עסקים האלה, איי, תראו מה זה, פגישה כל כך חשובה, ועל המזל שלי, כתם בולונז. באיזה מצב הפגישה שלו תהיה יותר טובה והם יותר יעריכו אותו? בוודאי, מה זאת אומרת? בדיוק. תודו בכתמים שלכם, תגידו, אני פוחד, אני חושש, יש בי את החשש שזה לא יצליח, אני מתרגש, תהיו אנושיים, תבינו שזה קורה לכולנו, כי גם לכל אחד מאנשי העסקים האלה, היה להם את הכתם שלהם. חד משמעית. חד משמעית, ויותר מזה אני יכול להגיד לך, שאם אתה לא נוהג ככה, אתה יוצר בקהל שלך אנטגוניזם, כי... כי כולם רואים את הכתם. אתה כבר לא הבן של השכן שאני יכול לפגוש והוא כמוני. אתה מישהו נשגב, אני לא רוצה לראות אותך בכלל. אתה אל מדי בשבילי, אני לא רוצה לראות את הדבר הזה. זה לא הגיוני שאין לך סריטות, זה לא הגיוני שאתה כזה מוצלח ומצליח, ואין לך פחדים. לא הגיוני. אז אוטומטית צריך, זה להיות עם רגליים אבל על הקרקע. כן, זה לחשוף את הדברים שאף אחד לא יחשוף. זה מדהים. כן, כן, פשוט ככה, זה... אני יכול להגיד לך שאני חווה את זה, אני בעולם הפיננסים לא מעט זמן, עוד ממש מגיל מאוד צעיר, 16-17 ממש, העולם הזה כל כך משך אותי. כבר בגיל 18 התחלתי ללמוד אותו, ועשיתי שיפט לא מזמן, יואב היה, ליווה אותי גם בתהליך הזה, לעשות את השיפט מ-one to one ל-one to many. והיום אני גם עומד מול כיתות 30-40 איש. אתה זוכר את הפעם הראשונה שלך? זה, תשמע, זה לא אותו סדר גודל, כן? אתה עומד מול 55 שלי. זה עשרה אנשים שלך, זה 100,000 שלי, זה לא רלוונטי. אבל גמגמתי, עצרתי רגע, אמרתי להם, חבר'ה, פעם ראשונה שלי, אני חייב רגע להגיד לכם תודה, זה היה 16 אנשים. פדיחות של החיים. אני כאילו אומר, בוא נה, זה טיפש, אתה פשוט תגיד להם את זה. אז רגע עצרתי, אמרתי להם, חבר'ה, חייב להגיד לכם תודה. זה פעם ראשונה שלי שאני עושה את זה ככה, וכולי כזה... איך הייתה התגובה? אני בלב כזה, רק שלא ילכו הביתה, רק שלא ילכו הביתה, רק שלא ילכו הביתה. שמה, זה המחזור ש... עד היום אני רוצה להישאר משפחה שלהם. מדהים. וכל פעם כאילו אני לקחתי את זה לעצמי, ואני לגמרי ממש מרגיש את זה. לדוגמה, פתחתי מחזור לפני שבוע. גם 30 אנשים, ועכשיו זה גדל ל-40 ו-50 ו-60, וזה רגע לעצור לפני הכל. ממש, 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 לפני שאתה מתחיל לראות תורה ולהרביץ תורה באנשים, זה קודם כל תודה שאתם פה, כי בלעדיכם אני יכול לדבר לכיסאות ריקים, וכאילו תבינו את זה. מדהים. והדבר השני הוא שזה מדהים שאתם חלק מהמשפחה שלי ואני פה בשבילכם, אז אני, כאילו זה פתאום מרגיע, פתאום אני יכול להיות חבר, אני יושב איתם בספסל ומדבר, נכון. וזה, ואתה זה פתאום, זה לא רלוונטי. זה מרגיע אותך, כאילו, אתה לא האוטוריטה הזאת, יאללה, אתה חייב לתת את הביצועים, כי זה בסדר לגמגם פתאום ולכתוב טעות על הלוח, כאילו קלטתי, פתאום אני עושה טעויות על הלוח, ואז מישהו מתקן אותי, ואז כל הכיתה מסתלבטת עליי, ביחד איתו, וצחוקים וכיף, ופתאום זה נהיה משפחה כזאת. ואתה לא צריך כאילו כל הזמן להיות במנגן, אני אוכיח שאני יותר טוב, שאני טוב, שאני... אותו דבר, זה מדהים מה שאתה אומר, זה אותו דבר יש לי, נגיד, אני לא, קשה לי לזכור טקסטים. להגיד את זה, זה... מלא שירים, מלא זה, אני יכול לטעות בטקסט. עכשיו אתם! לא, לא, עכשיו אתם... זה הטריק הכי ישן בספר. הכי ישן, עכשיו אתם זה לא להודות. מצד שני אני יכול לטעות, וכאילו הקהל מסתכל עליי וזה מה... איי, זה גאוני. אני כבר לא שם בעיה. שמע, הייתי נקרא באותו רגע, זה גאוני. זה, ת,
תקשיב, זה כמו שהוא אמר עם הקטם, מה, אתה תהיה ככה כל הערב, וחשבו שאתה עושה יוגה ו... ויותר מזה... זה אני, יש לי קטם של זה. ויותר מזה, האנשים שאתה מסתיר בפניהם את הקטם, נפגעים מזה, כי אתה לא חושב שהם בני אדם, אתה לא חושב שהם יכולים להבין ולהכיל את זה, שלמישהו יש את הקטם הזה. אתה זוכר, אני לפני כמה זמן הקשבתי לפרק הראשון של הפודקאסט שלנו, ואני זוכר שאנחנו אומרים... אתה שומע את הפרקים? בוודאי, זה כדי שנוכל תמיד להשתפר, ונוכל תמיד לראות מה חסר. אני משחרר, לא מעניין אותי מה היא. סתם, סתם. את עצמנו אני שומע. מדהים. ואני זוכר שבפרק הראשון ממש אמרנו כזה, אין לנו מושג מה עושים. ויכול להיות שבגלל זה זה כל כך אותנטי. אתה זוכר? התחלנו ככה את הפרק. טוב, חבר'ה, אנחנו לא יודעים כל כך איך זה, איך זה יעבוד, מה עושים, מי יציג את עצמו, אז פשוט... פשוט נזרום. שיו, אנחנו... זה מטורף. אבל אם היינו אומרים, כן, אנחנו הכי מבינים, אנחנו באנו עם ניסיון, עתיר ידע של פודקאסטים, שזה לא נכון. יכול להיות שהם יכול עושים... אני זוכר את זה, אתה אמרת כזה, מה עושים פה עם הקונספט הזה, איך זה עובד? מה עושים? לאן מסתכלים? אבל ככה מתחילים, וזה מה שאנחנו רוצים שהם יצאו. בן אדם רוצה עכשיו לפתוח עסק בתחום הכדרות. Whatever. תתחילו. תגידו, אנחנו מתחילים, אנחנו לומדים, אנחנו צוברים ניסיון לאט לאט. זה יביא את האותנטיות, זה יביא את האנשים. מדהים. וזה מה שאתם תגדלו ותסתכלו עוד כמה שנים ותגידו, גם אנחנו היינו פעם רותם כהן שלא בטוח שהוא רוצה לעשות הופעה וחושב לבטל אותה רגע לפני שהיא מתחילה. בדיוק. איזה תכונה שלך היית רוצה להיפטר ממנה? תכונה שלי? וואו, התקלת אותי עכשיו. זה הקטע. אני חושב שאני יכול להיות קצת פחות אובססיבי לטלפון ולרשתות החברתיות. אוקיי. וברמה אישיותית? אובססיה בקריאה. זה הרגל, מה שדיברת עליו. הרגל, הרגל. וואו, אני הפכתי, מצאתי את עצמי פתאום המרועיין. תכונה שהייתי רוצה להתפטר ממנה. כשאני עם הרבה אנשים בחדר, אני נלחץ מהר ורוצה ללכת בשלב מסוים. למה? מה אתה מרגיש? לא שייך. למה? מה חסר לך שהופך אותך לפחות שייך? אני מרגיש לא קשור למקום כשיש נושאי שיחה שאני לא מבין בהם. אבל זה בסדר שאתה לא מבין. זה נכון, אבל כשמתחילים כולם סביבי לדבר על סדרות בנטפליקס שלא ראיתי ומסעדות בתל אביב שנפתחו ולא ביקרתי בהם, אני מרגיש קצת לא שייך. אבל יש הרבה דברים שאתה יודע והם לא יודעים. נכון, אבל נושא השיחה הרווח הוא לא דברים שאני מתעסק בהם. וזה נותן לך כאילו לזוז בכיסא. נותן לי לזוז באינוחות ולשאול את עצמי בשעון, להסתכל, לראות מתי הולכים כבר. אבל מה זה מערער בך? כמה אתה טוב? כמה אני טוב וכמה אני שייך. שזה בסוף מה שכולנו הכי רוצים, להיות טובים ולהיות שייכים ואהובים. זה מדהים. אתה צריך שתיים רותם כהן, אחד בבוקר, אחד בערב, אתה לרשום שאתה שייך לכל חברה שלי. ואתה מה? תכונה שלך שהיית שמח להיפטר ממנה, שעולה לך ישר לראש. פחד. פחד. יש בי עדיין את הילד הקטן הזה, הצעיר, שבא ממקום שאין בו כסף, שיום אחד אני מובחן, כאילו... עברתי המון טיפולים, וגם אגף הרווחה, וכשאתה גדל במציאות, אני בגיל 10-11 גילו לאמא שלי מחלה בשם לופוס, דברים על זה הבון פרק, נקרא זהבת, דלקות okay. פרקים. אז תמיד יש בי את המנגנון הזה של, כאילו, אתה מבין שיש מצב שמחר אתה סוגר את הבאסטה, והכל נעלם, כל מה שבנית, בין אם זה צוות עובדים, בין אם זה חברה, בין אם זה עוד עסק, בין אם זה רשת חנויות חיות, כל מה שבנית יום אחד כאילו פשוט ייסגר בפניך, ואתה תחזור לגנוב בורקסים במקולת. ואתה מרגיש שאתה חי את זה, את הדבר הזה? אתה... אני נלחם בזה, אני שומר שבת כבר 6 שנים. זה אחד הדברים שמצאתי לעצמי לעשות... לעצמך. כן, חבות הכפתור. ובמידי פעם, לקראת מוצא שבת, אני מרגיש את זה המון, שמגיע בי החשש של... יש מצב שאתה מחר קם בבוקר, מעדכנים אותך שפשוט הכל נעלם. זה באמת, זה משהו שאני חווה אותו. אני עד היום מנסה למצוא כאילו איכשהו, להבין איך לפתור את הטריגרים האלה, ובאמת להשתיק את זה קצת, או לתת לי מנוחה. אני יכול להגיד לך שקטונתי מלעזור, אוקיי? או לתת לך את התשובה המיידית. אבל אני התחלתי את הקריירה שלי עם היפוכון, הייתי היפוכונדר, רציני, שזה, אם תעשה לזה אדפטציה למה שאני חווה, למה שאתה אומר, זה כאילו אותו דבר, אתה מדמיין שאתה יכול, כאילו זה אותו דבר. זה היה הרמה כזאת של הייתי, שהייתי כבר בלילה, יש לי מחר הופעה, הייתי מפתח, הגוף שלי, מהפחד, היה מפתח כאב גרון שאין. הייתי הולך לרופא, הוא אומר לי,
אין כלום, מה אתה רוצה? הוא היה מפתח, הייתי הולך קונה, כדורי מציצה, כדורי זה, הומאופתי, נרות על הראש, הכל, איזה 700 שקל כל הופעה עולה לי, רק לקנות שטויות, כל המיטה מפוזרת בכדורי מציצה, מכל הטעמים, מכל, הייתי מתעורר בבוקר כבר עם רצון להקים מרוב כדורי מציצה. וואו. וגרגורי מלח, כאלה. זה הגיע לשלב שהייתי אומר לאחותי, אני לא יכול, יש לי, כאילו, את שמה לי יותר מדי הופעות, ואני... הנפש שלי מותשת, כי כל הופעה זה אומר, אני צריך עכשיו, אני כבר רואה, 5 קופסאות של כדורי מציצה, אין לי כוח לזה, אני לא רוצה את זה. אז אני, אולי אני אעשה הופעה אחת בחודש, ולא יום כן, יום לא. אז היא אמרה לי, מה הפחד שלך? אז אמרתי, אני כאילו מתעורר חולה, אני באמת פיזית מתעורר חולה, ופחד אימים, אני נזכר בזה, יש לי פחד. אז היא אמרת לי, אוקיי, תהיה חולה. יש לנו הופעה מחר, אוקיי, תהיה חולה. אני אומר לך, אם אתה חולה, סגור, אין הופעה. עכשיו, הפחד שלי זה עשרות אלפי דולרים של הופעה, 20 איש בצוות לפחות, מלא משפחות מתפרנסות. אני אומר להם, שמעו, אני... חולה. אני לא מרגיש טוב, יש לי כדור, אני בלחץ מההופעה. היא אומרת לי, אוקיי, הכל בסדר, תהיה חולה, אני מאשר אתך, אני מבטל את ההופעה. היא אמרה לי את זה, קמתי בבוקר, דנדש. יו. המוח... שימי הם שתי הופעות. הנפש, לא, הנפש שלנו היא כל כך... אתה משחק בראש, אתה פשוט צריך להגיד לעצמך, אוקיי, מוצא שבת. אני קם, אין לי יותר, לא יואב, לא אז פודקה, אין לי כלום. אוקיי. אוקיי, אחי, אוקיי, מה עכשיו? מה עכשיו, אחי, מה יקרה? תן, זה... הכל בסדר, עשי... חד משמעית, כן, הכל בסדר. הכל בסדר, הכל באמת בסדר. אתה יודע שרק עכשיו תוך כדי הפודקאסט גיליתי שאתה, ההוא שאני זוכר שהיה באח. מצוין, זה... אני מה שמוביל אותי לשאלה... אני מאוד אוהב שלא מזהים אותי משם. מה שמוביל אותי לשאלה... תשים שנייה מזגן, למה אני מזיע פה אמבה. גם אני. באמת, זה... מה שמוביל אותי לשאלה, אחרי כמה זמן רצית שישכחו שזה קרה? האח הגדול? אחרי כמה דקות. אמביוולנטי מאוד. אמביוולנטי מאוד. כי מצד אחד... אפשר בעברית? זה דו-ערכי. כן. מצד אחד מאוד רציתי, ואני עד היום רוצה שישכחו שהייתי באח הגדול. מצד שני, לא היית מוותר על מה שקיבלת מזה. בדיוק, וואו. וגם לא הייתי מוותר על הזכות לדעת שהייתי שם, ושחוויתי משהו שכל כך הרבה אנשים לא חוו אותו, וזה גם עוזר לי לשבור את הקרח הרבה פעמים עם אנשים. הרבה פעמים שאני נכנס לפגישה ויש איזה לקוח גדול שפתאום אומר לי כזה, אני מכיר אותך מאיפשהו, פתאום יש נושא שיחה אוטומטית בינינו. שהיית צריך אותו. שהייתי צריך אותו כדי להפיג את הקרח וליצור איזשהו חיבור ראשוני. אז אני כן חושב שיש יתרון גדול מאוד בזה שהייתי שם. אני כן מאוד מאוד אוהב שאנשים לא זוכרים שזה אני הבן אדם שהיה שם, בגלל שאני... אין עליך ראש המוטעה, לצורך העניין. כן, אני לא אוהב את הדמות שהוציאו אותי שם, זה העניין. ואתה בתור מלהק, לשעבר באח הגדול, אתה יודע שלפעמים איך שאנשים יוצאים, זה לא בהכרח איך שהם באמת, אלא משהו שמשרת איזושהי אג'נדה של ההפקה. כן, אוקיי. אבל, טוב. רותם כהן. אני אפילו לא יודע כמה זמן אנחנו פה. אנחנו הרבה זמן. אנחנו פה איזה הרבה זמן. סימן שלא נהנים. כי זה כיף, זה שיחה שאפשר להמשיך אותה לתוך הלילה. אתם יודעים, יצא לי לשמוע איזה פודקאסט באנגלית לפני שבוע וחצי, אני לא זוכר את השם שלו, יהיה, הוא ברח לי. והוא דיבר שם, היה שם איזה מנחה שדיבר שם על איך ידעת שנהנית, שלא שמת לב לשעון, ותשימו לב שזה רק בדברים שאתה בפוקוס לייזר. זה נקרא להיות בפלואו. בפלואו, בדיוק. שאתה בהופעה, אז אולי יש לך באמת את השעון, אבל פתאום בום, עבר שעתיים. לא, אין לי. אין גם שעון, אתה מבין? כשאני בסדנה, אני... מה? אנחנו בשעה 8? התחלתי ב-5, רגע, לפני רגע. 5, ופודקאסט, והכל. ושם אתה יודע, זה הרגעים לדעתי שאתה יודע שאתה מתמלא. אז יש ממש ספר על זה, זה נקרא Flow, והוא אומר שכל בן אדם צריך למצוא את הדבר הזה שהוא לא שם לב לשעון, שהוא פשוט נמצא באיזה מין זון כזה, שהוא פתאום קלט שעבר חצי יום והוא היה בפרודוקטיביות מלאה. לי יש את זה הרבה פעמים כשאנחנו עובדים על דברים לפודקאסט, כשאני מייצר תוכן, כשאני מייצר תוכן עבור לקוחות שלי, אבל לא אתה יודע, לקוחות שעוצרים אותי, אלא שאומרים, תן לנו מה שאתה רוצה, שפתאום אני קולט שעבר יום שלם, בלי ששמתי לב, הבאתי להם מלא רעיונות שווים. טורף. ככה זה, אנחנו מקווים שכל אחד ואחד מהעוקבים והעוקבות שלנו יהיו גם בחיים שלהם. מדהים. אז רותם כהן. תודה רבה. דבר אחרון שאתה רוצה להגיד, חוץ מי ללחוץ על הפעמון, לעשות מנוי ולדרג אותנו 5 בספוטיפיי, כי נתנו פה את הנשמה שלנו איזה שעה ומשהו עכשיו. רותם כהן הגיע חבר מרחוק.
חוץ מזה, חוץ מלהגיע להיכל התרבות ב-27 למרץ, אני יכול להגיד שהלוואי ותיקחו עשירית ממה ששמעתם, ותיישמו ותפנימו בשביל... זהו, זהו. ותנסו להפוך את העולם ליותר טוב, זהו. להפוך את העולם ליותר טוב, זה הכי ממצא את כל מה שאנחנו מדברים פה. אז תודה רבה לך. תודה רבה. ונתראה בפרק הבא, חברים.